ברוכים הבאים למרפאת מומחים ברפואת שיניים מוריה 100. כאן במרפאה תמצאו צוות רב-תחומי של רופאי שיניים מהטובים בישראל, שילוו אתכם לכל אורך הדרך אל החיוך המושלם. החל מרפואת שיניים לילדים, דרך אורתודנטיה, אישור שיניים, ועד שיקום שיניים וכירורגיית פה ולסת, והכל בכתובת אחת. מוריה 100, חיפה. אפשר בהחלט להפוך את טיפול השיניים לילדים לחוויה חיובית. לפעמים ישנם ילדים שאינם משתפים פעולה עקב חרדה דנטלית או בשל גילם הצעיר. קיימים היום כלים מיוחדים לטיפול בילדים כאלה על ידי שיטות התנהגותיות בשילוב של גז צחוק או באמצעות טשטוש עם תרופות הרגעה, שזה סוג של סדציה. מבחינתי, טיפול שיניים בהרדמה כללית הינה האופציה האחרונה. במקרים מיוחדים בהם נדרש ייעוץ עם מומחה אחר, לא צריך ללכת רחוק, הם כבר כאן במרפאה. אורתודונטיה היא הרבה מעבר לשיניים ישרות. לטיפול אורתודונטי יש השפעה על איכות החיים של המטופלים הצעירים והבוגרים. הטיפול עוזר בהכוונת גדילה והתפתחות תקינה של השיניים והלסתות בגילאים הצעירים. הוא מניע את השיניים בקצב ובתזמון הנכון למקומן הבריא והאסתטי. הטיפול ניתן לביצוע גם באמצעות מכשור אסתטי, כדוגמת קשתיות שקופות, אינביזליין. כאן, במרפאה שלנו, אני מלווה מטופלים בכל גיל, עם הטכנולוגיות המתקדמות ביותר. יחד עם דוקטור מרוות ודוקטור אליאס, שמביאים את הידע שלהם ברפואת שיניים לילדים ובשיקום הפה, המטופלים שלנו זוכים למענה מקצועי רב-תחומי. שיקום הפה הוא תחום העוסק בשחזור שיניים, ומטרתו לשפר את התפקוד והאסתטיקה של הפה. לדוגמה, ביצוע שחזורים, סתימות, כתרים, השלמת חסר שיניים ורקמות, טיפול בבעיות סגריות והפרעות תפקודיות בלסת, טיפול בשחיקת שיניים הרסנית ועוד. מומחה לשיקום הפה הינו האדריכל של הטיפול הדנטלי, ובעצם הוא האחראי לבניית תוכנית הטיפול האופטימלית עבורכם, וזה כמובן תוך כדי שיתוף פעולה הדוק עם יתר צוות המומחים של המרפאה. שאלנו את המומחים של מרפאת מוריה 100, מהו הסוד שלכם לשיניים בריאות ויפות? כשמדובר בילדים, חשוב להגיע אלינו לא רק שכואב ונדרש טיפול, אלא גם לבדיקות תקופתיות. ככה, הילדים לא יקשרו את הביקור במרפאה עם כאב וחוסר נוחות, אלא כמקום נעים שכיף לבקר בו. אל תחכו לנשירת שיני החלב. הביאו את הילדים לבדיקת אורתודונט ולצילום פנורמי כבר בגיל 9. כך נוודא שהתפתחות הלסתות תקינה ושהשיניים הקבועות בוקעות בכיוון הנכון, ואולי נוכל להימנע מתהליך אישור שיניים ארוך ומורכב. המליצו לכם על עקירה או שתלים? בואו להתייעצות. כמומחה לשיקום הפה, אני יכול במקרים רבים להציל הרבה שיניים שנראות אבודות, וליצור את תוכנית הטיפול היעילה והאופטימלית עבורכם. והכי חשוב, אם אתם רואים מישהו ללא חיוך, תנו לו אחד משלכם. מוריה 100, מרפאת מומחים לרפואת שיניים.